גיל 80. יום הולדת שמח לאבא שלנו, המיוחד והמדהים שהיום חוגג את הגעתו לגיל 80. 8 עשורים עברת בחיים והם מגוונים בהרבה חוויות וסיפורים. הערב נשמע חלק מההיסטוריה של חייך, המלווה בתמונות המציגות את כל כישוריך. אבא, נולדת בשנת 1943 בתימן, וזה היה ממש מזמן. נולדת בסמוך לחג החנוכה, ומכאן השם ניסים, על שם נס פח השמן והמדורה. למה אתה מפריע? עלית לארץ עם משפחתך בשנת 1949, במבצע מרבד הקסמים, כשאתה בן 7 והספקת לחגוג כבר 7 חורפים. התמקמת במושב גולי תימן, אתה, הוריך ואחיך, ושם הפכת מילד לנער. גדלת להיות בחור עצמאי ומלא בטוב לב, אבל משהו אחר בך בער. קיבלת תמיד את הוריך, ברכה וישעיה, וידעת להעניק אהבה לסובביך. אתה אמצעי מתוך 7 אחים ואחיות, ותמיד התייחסת בכבוד גם לאחיך. בגיל צעיר, אתה לוקח לי את המיקרופון? אני מקווה שאתה מבין, ככה זה כשאתה סבא, כאילו, אתה לא שולט בכלום. בגיל צעיר מאוד, כשאתה מחפש משהו אחר, משהו שונה שלא ידעת לתאר. החלטת לעזוב את בית הוריך ולעבור לחינוך בקיבוץ. כשידעת שאם תצטרך עזרה, יגיע מיד צוות מגולי תימן לחילוץ.